הבת שלך, גם אתם כולכם, גם שם באמצע. תדליקו את הפלאפונים, גד יכבה את האורות, רק אנחנו במצדה. איזה יופי, או סתכלו סביבכם, איזה יופי, איזה יופי. אתם יכולים לעמוד, להחזיק את זה עד לשמיים. או איזה יופי, איזה יופי. עכשיו היה צריך איזה זיקוקין דינור, אבל אין לנו, אין לנו. אבל תחשבו שאני יורה לשמיים, איזה זיקוק אחד לשמיים, פוף פוף פוף. תסתכלו על עצמכם, האם אתם מסכימים לשיר איתי פזמון אחד? כן פתאום